אני דווקא רוצה להתחיל בסיפור שקרה ממש לפני דקות כשהייתי בדרך לכאן, לדעתי אתם כבר הייתם כאן, והוא נורא הרשים אותי. הוא לא, כמובן הוא לא נוגע ישירות לאירוע, אבל באופן עקיף בעיניי ללא ספק כן, והוא ממש אילוסטרציה של המצב. נתפסו החשודים במעשה האונס בצפון. רגע, לא זאת הבשורה. והיה דייה מפגש עיתונאי, זאת אומרת היה רעיון ברדיו של עורך דינם של החמישה עם הכתב שמסקר את הסיפור והעורך באולפן. עכשיו נעשה סטייה לרגע, יש סיפור אחר של רצח של פרשת זדורוב בקצרין. כל זה קורה על רקע משבר אמון עמוק עם המשטרה. בכל הסיפור של זדורוב העיתונאים, אני לא יודעת אם בצדק, כרגע אני לא נוקטת עמדה כי אין לנו מושג, אבל הם עם הצד של החשוד ועורכי דינו. בפרשה הזאת החדשה שבה מעורבים כרגע חמישה בדואים, התקשורת אוטומטית מתייצבת לצד המשטרה. זאת אומרת, בחלוקה פה בין טובים לרעים, המשטרה פתאום מתוששת יפה מאוד מן המשבר שלתוכו היא נקלעה, וכבר יש לזה undercurrents של סיפור לאומני וכולי וכולי. בונים פה סיפור שהוא שונה מסיפור זדורוב באפריורי. אני לא יודעת מה האמת, אבל השוני הזה על רקע של כביכול אותה מציאות של דימוי של המשטרה, הוא בעיניי מאוד מאוד מאפיין את המצב שבו אנחנו נמצאים. הוא די חסר סיכוי אגב בקטע הזה. אנחנו פאנל קצת שונה, ואני נורא נורא מבקשת מכולנו גם להתחשב בעובדה שאנחנו פאנל שונה, כי מאוד מפתה ולכולם כאן יש דעה, גם למי שלא קרא, להביע דעה בעניין המסמך, החזון עצמו. אנחנו לא דנים במסמך עצמו, אם כי כמובן אי אפשר לנתק, אנחנו פאנל על תקשורת. יושבת לימיני דוקטור ענת פירס, שהיא דקן בית הספר לתקשורת במכללת נתניה וחוקרת שעוקבת אחרי זמן רב אחר תפקיד המדיה בעיצוב מקומן של נשים וערבים בחברה הישראלית, ויש לה הרבה מה לומר לנו מן המעקב הממושך הזה. ויושב לימיני חולה מעט כמו כולנו אסתרינה בכל מובן אני מבינה, עיתונאי אודי בשרת, שהיה גם, הוא היה גם יועץ התקשורת של קבוצת, היה יועץ התקשורת של קבוצת החזון, והוא יציג לנו גם את ההיבט שבוודאי אנשים כמוני מכירים עוד פחות, זה איך הדבר הזה מוצג בתקשורת בשפה הערבית. כי לנו יש הרגשה, מראש העמדנו את זה כאיזה עימות מובנה בין היהודים לערבים. יש בעיות גם בתוך החברה הערבית באשר למסמך הזה, כמו שיש מורכבות דעות בחברה היהודית באשר אליו. אבל אני לא רוצה לדבר כל כך על החברה בכלל, אני באמת רוצה להתמקד בסיפור התקשורתי בשני מובנים, כמותי ואיכותי. כי הכמות לא תמיד מעידה על האיכות, והאיכות לא תמיד מלמדת על הכמות. אגב, אני נמצאת פה, אם קראתם אתמול את המאמר של גדי טאוב במעריב, אז אני מייצגת את כוחות הרוע גם מכיוון הארץ וגם מזה שבאתי לבנליר. זאת אומרת, אני חותרת תחת אושיות המדינה משני הכיוונים, גם בהיותי כתבת עיתון הארץ למי שקרא את העיתון, וגם בבנליר, שגם משתפים פעולה באיזשהו אופן לחתור תחת אושיות המדינה היהודית. אז זה תפקידי בכוח. אבל, כן, ככה הוא כתב. כן. אבל אני רוצה באמת לדבר על התקשורת גם במובן האיכותי והכמותי, אבל אני רוצה להעלות כמה פרמטרים לדיון. קודם כל, מבחינה תקשורתית, במסמך הזה, גם בעצם שמו, הוא מביא את כל הבעיות האפשריות לתוך התקשורת. הוא גם חזון וגם עתידי וגם ערבים וגם פלסטינים. זאת אומרת, שום דבר טוב לא יכול לצאת מזה כשזה בא למבחן התקשורת. הכל פה רע. אבל עכשיו ברצינות, יש פה בעיה אמיתית, ואני לא באה להגן פה על החברה היהודית, אני רק באה להציג את הקונטקסט. העיתוי הוא אכן פרובלמטי, לא מהזווית שאוזי ארד דיבר עליה, שבעיניי באמת מביכה אפילו, לקשור את זה לאחמדינג'אד וכל הדבר הזה.
היא בעייתית, מכיוון שהחברה היהודית אחרי מלחמת לבנון השנייה, אחרי הכישלון הצבאי המזהיר, אחרי כל המשבר השלטוני, המשבר החברתי, המשבר של חברת הרווחה, כאילו בכל פרמטר אפשרי אנחנו חברה במשבר, ובעיקר החברה היהודית שהוקטה בתקופה האחרונה, וכל ביטחונה עצמי התערר. על זה נופל דיון רציני מאוד ואתגר עצום שהציגה עמידה לפתחנו החברה הערבית בישראל. אנחנו בקושי מצליחים כרגע להתמודד עם עצמנו. נורא קשה לדבר על חזון עתידי כחברה יהודית. אני מדברת כרגע כחברה יהודית. העיתוי הוא מאוד מאוד מסובך. זה לא בא לומר בשום פנים ואופן שהחברה הערבית או מנסחי המסמך היו צריכים להתחשב בקשיינו. אני סך הכל מנסה להכניס את הדברים לקונטקסט של הקושי. אנחנו חברה שכרגע החברה היהודית בקושי מרגישה שיש לה עתיד בכלל, ולכן לדון באתגר של החזון העתידי של החברה הפלסטינית בישראל, נדמה לי שזה כרגע אתגר קצת גדול עלינו. מה עוד שבאופן קבוע, זה כרגע נסיבתי, זה נקודתי אני מקווה, אבל זה כמובן מקשה ומעצים את האתגר, כי תחושת הביטחון העצמי מאוד מאוד התעררה. להתמודד עם חזון של מישהו אחר כשהחזון שלך והבעיה שלך לא פתורים עדיין, זה קשה. חוץ מזה שכמובן באופן טבעי זה מגלגל לפתחנו סוג של אתגרים שאנחנו לא כל כך רוצים להתמודד איתם. זאת אומרת, להתמודד עם הזהות של הערבים הפלסטינים בישראל מחייב אותנו להגדיר את הזהות שלנו עצמנו. ויש לנו אין ספור בעיות לא פתורות מי הוא יהודי שעוד לא פתור וחלה בהגדרת הזהות שלנו כישראלים. זאת אומרת, יש פה באמת תשתית מאוד מאוד בעייתית. זה אשר לעיתוי. אשר לתוכן, אני רוצה לשאול אתכם כאן במלוא הרצינות, לא בפרובוקציה. אתם זוכרים איזשהו דיון רציני שהתקשורת הייתה לדיון והתגלגל לדיון ציבורי מתמשך? לא ליציאה של יום. היום אנחנו בסוגיית השחיתות. יומיים כל התקשורת רצה אחר השחיתות. יומיים אנחנו באלימות. יומיים אנחנו באיפה הבושה. יומיים אנחנו... אין לנו אורך רוח. ואחר חצי יום אנחנו באיפה העוני, ואחר כך אנחנו נעים בין הפרמטרים של אסתרינה טרטמן ותשובתו של ליברמן. אין לנו דיון אמיתי ומתמשך בשום דבר. זה לא לזכותנו, אבל זה המצב, ובמובן הזה העיסוק התקשורתי בחזון הוא לא שונה באופן מהותי מחוסר העיסוק שלנו בנושאים אחרים. עכשיו יש פה עוד דבר שהוא זניח ואני כמעט מתביישת להגיד אותו, אבל אנחנו בפורום אינטימי ואני כן אגיד אותו. כן, לא חשוב, אני מתעלמת מהן. יש איזה סוג של עצלנות במקצוע העיתונאי. אם נגיד את זה במונחים אופנתיים, בעצם גם לנו, כמו לאסתרינה, מותר לעבוד 4 שעות ביום. אי לכך לקרוא מסמך שלם, מורכב ומסובך, זה קצת גדול על מידותינו. מילא אם היו מתמצטים אותו לעמוד אחד, מעובד, מסוכם, עם מסקנות, אתם זרקתם לפתחנו המקצועי כרגע, אני לא מדברת האזרחי והערכי, אתגר מסובך מאוד שלא רבים מאיתנו עומדים בו. אז זה לא נעים להודות, אבל גם זה פקטור, ולפעמים אנחנו מחפשים את התשובות בדברים נורא נורא גדולים, כשהתשובה היא בדברים מאוד מאוד קטנים. ועכשיו, אחרי שאמרנו את כל זה, אין ספק שזה קשור לדימוי והצגת דמותו של הערבי וההתייחסות שלנו להבניית דמותו של הערבי בחברה הישראלית בכלל, אבל זה המומחית היותר גדולה ללא ספק היא דוקטור ענת פירסט, וזה מה שהיא תעשה עכשיו. תודה רבה לכם. צהריים טובים. אני רוצה לדבר על הנחות תיאורטיות, אבל אני חושבת שאני הולכת לעשות את זה קצת בשונה ממה שעשו קודמיי בעניינים תיאורטיים. אני רוצה באמת לדבר על תיאוריה.
ולהגיד כך, התקשורת מבנה את המציאות, וזה דבר שאני אנסה להסביר כיצד היא עושה את זה, ועל רקע הדברים הללו נוכל להבין טוב יותר איך סוכר החזון העתידי בעיתונות הישראלית. ולמה אני מתכוון שאני אומרת היא מבנה את המציאות של כולנו, היא שבסופו של דבר התפיסות שלנו מוצבות ממקום והקשר שבו אנחנו חיים, כלומר ממציאות חברתית פוליטית מסוימת בקונטקסט מסוים, וממציאות סימנית. השפה שבה אנחנו מדברים, המדיה שמציגה לנו את התכנים השונים, עולם הספרות, עולם האמנות וכדומה. בין שלושתם, כפי שאנחנו יודעים, יש יחסי גומלין. והידע שלנו, בסופו של דבר, הוא ממערכת יחסי הגומלין בין שלושה הדברים הללו, בין מי אני, איפה אני גרה, איפה אני נמצאת, לבין איזה שפה אני מדברת, אפרופו שאנחנו מדברים בעניין של שפה, וחלק מהדיון פה הוא על עניין של השפה, אז אנחנו מדברים עברית, רובנו לא מדברים ערבית, ודאי שלא קוראים ערבית, ולכן התבניות שלנו הן בצורה הזאת. בכל מקרה, בגלל זה, בזמן הקצר שיש בידי, אני רוצה לדבר איך מבנים את המציאות ועל איזה מציאות אנחנו מדברים וכיצד היא בכלל פועלת. אנחנו יודעים שהמציאות, שאנחנו יודעים את רוב הדברים בעצם ממציאות סימנית, לא ממציאות חברתית פוליטית. כי הרי רובנו לא נמצאים בבילעין, לא היינו בסרייבו, ואנחנו כולנו לומדים בסופו של דבר את רוב הדברים שאנחנו יודעים או לא לומדים על זה דרך המציאות הסמלית, ולכן מה שחשוב, והדגש שאני הולכת כרגע לפתח פה, הוא העניין של המציאות הסמלית. זאת אומרת, כיצד בעצם היא מייצגת לנו את הקבוצות האחרות. התהליך, ולכן מה שחשוב, המושג שמאוד חשוב, הוא תהליך הייצוג. המושג שהוא מאוד מרכזי הוא תהליך הייצוג. ואנחנו במחקר התקשורתי נוטים לראות במערכת יחסי כוחות בין מציאות חברתית פוליטית, וזה מתחבר למה שאת אמרת, זאת אומרת, איפה זה קרה בדיוק, מתי פרסמו את העניין הזה, וכמובן את המציאות הסמלית. כשאני מדברת על מציאות חברתית פוליטית, אני מתייחסת לזה בכמה מישורים. במישור הראשון זה ההקשר, זה איפה זה קרה, מתי זה קרה ובאיזה שעה זה קרה, באיזה נסיבות פוליטיות זה התרחש, על רקע איזה נסיבות פוליטיות זה התרחש, וכמובן בנסיבות הללו אנחנו ישר מתחלקים לאנחנו והם. מי זה, איפה אנחנו נמצאים, לעומת איפה נמצאים האחרים, איפה נמצאות אנשים, שאין פה הרבה, היום בדוברות, אגב, הייתי חייבת לציין את זה, לא יכולתי לעבור את זה בשתיקה, איפה נמצאים האחרים, ובמישור השני, במערכת היחסים שבין התקשורת רבותיי למערכת הפוליטית. ונדמה לי שיש לנו פה שתי רמות, רמה אחת שהיא רמה פורמלית, היא רמת החקיקה, רמת הרגולציה, מה מותר לעשות ומה אסור לעשות, והרמה השנייה זה רמה מאוד מאוד חשובה וכדאי לנו לזכור אותו, מי שקרא לפני שבועיים את ההשתפכות קורת הלב של דן מרגלית, איך הוא נאלץ להיפרד מחברו הטוב ראש הממשלה, כלומר, מערכת היחסים הלא פורמלית שבין המערכת התקשורתית לבין המערכת הפוליטית. זאת אומרת, כבר אנחנו לוקחים מציאות ומראים כמה, עד כמה היא מורכבת. כמובן שאני לא רוצה להעמיק את הדיון ולדון, זה היה לפנינו ויהיה אחרינו, במציאות החברתית הפוליטית. אבל אי אפשר להתעלם
מתי פורסם החזון, זאת אומרת על רקע, וזה פה אני מתחברת ללילי, על רקע מה שקרה, על רקע מלחמת שלום הגליל, ובעצם הייתי אומרת שצריך... איזה שלום הגליל השני, איזה טעות פרוידיאנית שלא נורא רחוקה אחד מהשני, שלום הגליל. זאת אומרת, אני חושבת אבל שלא צריך להסתכל על זה רק בנקודה הזאת, צריך להסתכל על זה החל מאירועי אוקטובר 2000, נדמה לי שנקודת השבר מקבלת שם סדק מאוד מאוד מרכזי, ושם מתחילה בעצם הבעייתיות, כיצד בעצם לדבר על החברה הפלסטינית. מצד שני, אנחנו צריכים גם להסתכל על המציאות הסמלית. רק הרגע אמרה לילי שיש לנו סיפורים עיתונאיים, יש לנו מוסר עבודה של עיתונאים, כלומר ארגוני התקשורת עצמם עברו תהליך מאוד מאוד מסיבי של שינוי בהרגלי העבודה, בסוגי העבודה, בצורת העבודה, אבל בעבודה שאנחנו צריכים גם להסתכל על המושג המגוני של הפרטת התקשורת במובן הזה שהכל מתחיל ונגמר ברייטינג, רבותיי. ולצערי הרב, חלק מהתפיסה של התקשורת הישראלית, מצטערת להגיד את זה, שערבים זה לא רייטינג. לא שאנחנו מצאנו את זה, אנחנו מצאנו משהו אחר, ותכף אני אגיד על זה. אבל גם העניין הזה של המציאות הסמלית עצמה של רייטינג, מה נוחר ומה לא נוחר, איך אנחנו יכולים לתקור 3 דקות בטלוויזיה, שגם אליט תממן את הפרסומת לפני ואחרי. אם כן, כל זה כמובן צריך לקחת בחשבון, ולכן כשאני מדברת על תהליך הייצוג, אנחנו צריכים להגיד, התהליך הייצוג קורה במקום מסוים, בתרבות מסוימת, במערכת יחסים בין מוסדות תקשורת למוסדות פוליטיים, כל הדברים האלה צריכים להילקח בחשבון. מהו תהליך הייצוג? למה הוא כל כך חשוב? כי תהליך הייצוג בזה, בסופו של דבר, יש פה 2 מושגים מרכזיים שכדאי לנו לזכור, תהליך של ייצוג ותהליך של מסגור. אנחנו מסגרים את הסיפור בצורה מסוימת, דיברו פה על נרטיב, אנחנו מספרים סיפור. הסיפור הזה נעשה במסגרת מסוימת, התוכן שלו זה ייצוג. וכשאנחנו בוחנים ייצוג, אנחנו שואלים 3 שאלות. ופה אני לא מסכימה איתך לאמירה שאמרת. אנחנו דבר ראשון שואלים, מדברים על הכמות, רבותיי. כמות היא כן חשובה. רק אחרי שדיברנו על הכמות, אנחנו יכולים לדבר על האיכות. ואחרי שדיברנו על האיכות, אנחנו מדברים על מערכת יחסי הכוח. וכאשר אנחנו בודקים את הסיכור, כשאני דבר ראשון הולכת לבחון ייצוג של קבוצה, דבר ראשון אני שואלת האם היא קיימת או לא קיימת. אם היא לא קיימת, היא כבר מוכחדת מבחינה סמלית, היא לא קיימת, אנחנו לא יודעים על מה לדבר. אז אגב, אני שאלתי מבחינת כמות, לא, לפני שאני מדברת על מה שחיפשתי מבחינת, שאלתי אנשים, נכנסתי לכיתה שלי, שנה ג' אוניברסיטה, 80 איש, תלמידי תקשורת, שאלתי אותם, אתם יודעים מה זה החזון העתידי? אף אחד לא ידע מה זה. אז אם זה סוכר יפה או לא סוכר יפה, זה כבר אין לזה חשיבות, כי בעצם, כי אם את המעט הזה אף אחד לא ראה, אז זה כבר אין לזה שום משמעות. אגב, זה לא רק הסטודנטים, זה גם חבריי האקדמיים. הלכתי מאחד לאחד, אמרתי, היום אני מופיעה בבנלי, ואני צריכה לדבר על החזון העתידי, אתה יודע מה זה החזון העתידי, אתה יודעת מה זה החזון העתידי, לצערי הרב, התשובות היו פחות או יותר 0. רק מי שחוקר את ייצוג הערבים בתקשורת, שמע על זה כי הוא רגיש יותר למה שכתוב בעיתון, כי גם בטלוויזיה זה היה ממש משהו שלא היה קיים. ענת, אני רק רוצה להוסיף לכם לצורך האינפורמציה, יש לי פה את ה... תוצאות הסקר הזה, 84% מהערבים בישראל
לא קראו ולא לא, לא קראו את החזון העתידי. אוקיי. זאת אומרת, זה לא רק אמירה על החברה היהודית, אוקיי, אתה אמירה אני... בהחלט על החברה הערבית גם. אולי יהיה לנו להגיד. אני לא חושבת. קראו, אז זה המון. על החזון אפשר לומר אחרי שאתה קורא, לא לפני. לא, לא אתה, אני מתכוונת שאמרת שזה אומר פרופסור ארנס, לא לזה התכוונתי. אוקיי. השלב השני, אחרי שאני בודקת אם זה קיים או לא קיים, אם זה קיים, אז אני רוצה לראות את איכות ההצגה. ואז אני רוצה לבחון, באיזה צורה הציגו את זה, שזה בעצם המסגור. כיצד, מה הם אופני ההצגה של הנושא? האם היא סטריאוטיפית? האם היא מפחידה? האם היא במסגרת של אי סדר? כי אנחנו יודעים למשל, ותכף אני אדבר יותר על זה, שערבים תמיד מופיעים במסגרת של אי סדר. אף פעם לא במסגרת של סדר. של הפגנות, של פעילות כזאת, של פעילות אחרת. ולכן השאלה נשארת באיזה אופן מסגרו את הנושא. וכמובן הדבר השלישי זה מסגרת יחסי הכוח. במסגרת יחסי הכוח זה מי כותב, למשל מי כותב על זה? האם כותב על זה המיעוט? האם כותב על זה הרוב? האם כותב על זה איש? האם אני מנסה להגיד משהו על האחר? באיזה צורה אני מדברת על האחר? ולכן אני רק רוצה להגיד לכם, אני חוקרת את דימוי הערבי משנת 1976 בעיתונות היהודית העברית, ידיעות אחרונות, הארץ, מעריב, ובטלוויזיה הישראלית, הערוץ הראשון, ערוץ 2, וכיום גם ערוץ 10. כבר אני אומר לכם, אני רק את מה שכתוב בשפה העברית. אני יכולה להגיד לכם שלאורך כל התקופות הפלסטינים אזרחי המדינה בכל האייטמים לא הופיעו ביותר מאשר בין 1.5% ל-3% במקרה הטוב. ביום האדמה האינטיפאדה הראשונה, אמצע שנות ה-90 שהכל היה כאילו נפלא ונהדר ואנחנו הולכים לאיזה משהו חשוב, אוקטובר 2000, 19 שבועות ב-2003, 12 שבועות ב-2004, ועכשיו באתרי האינטרנט של חודש דצמבר וחודש ינואר, בעצם עד היום, מהפתיחה של החזון. זאת אומרת, הדברים לא השתנו בצורה דרסטית. זאת ועוד, יש שינוי ברמה הראשונה. יש שינוי ברמת הכמות, אוקיי? אם ניקח למשל את יום האדמה ב-76, ששם היו 10 דקות רק בערוץ הראשון, אנחנו יודעים, וזו הטענה שלי, השתנתה הסביבה התקשורתית, יש לנו יותר ערוצים, יש יותר תחרות, האירועים והסדר החברתי והציבורי השתנו, ולכן גם מצאנו יותר אייטמים בשנת 2000. אבל אם בודקים מבחינת אחוזים, האחוזים לא כל כך השתנו. מה שכן השתנה, השתנה חלק, רק חלק מהכל, ופה אני הולכת לדיון השני, שזה אופי, אופי הייצוג. ובאופי הייצוג אני יכולה להגיד לכם, אם ב-76, אתם זוכרים את יום האדמה, כולם היו, ראינו רק ערבים שהיו נגד כמובן אירוע, אנחנו יכולים למצוא כבר בשנת 2000, קולות אחרים שרוצים לדון ולהגיד משהו על, על, על הקבוצה של הפלסטינים הערבים בישראל לגבי האירועים. ואז אני מגיעה לנקודה שלישית, וכשאני בודקת את מערכת יחסי הכוחות, אני מוצאת שהרבה לא השתנה.
הכתבים הם יהודים, הטון מאוד מאוד פטרוני, אני לא אכנס כאן לקטעים שלמים, לתמלול של, של הכתבים, איך הם ראינו גם את היהודים וגם את הערבים לגבי המקום של הערבים באירועי אוקטובר. זאת אומרת שאם אנחנו מסתכלים על, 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 על כל התמונה, מ-76 ועד היום, ועל רקע אירועי 2000, ועל רקע אירועי הקיץ של 2006, אני לא חושבת שמישהו ציפה, מעבר לכל מה שאמרה לימי, שהתוצאות יהיו אחרות. וכשאני בדקתי את כלל המודעות, את כלל הארץ, שהארץ, אגב, המערכת של הארץ בעצמה, כשאנחנו ראינו עיתונאים בארץ, העיתונאים בארץ אמרו, מצפים מאיתנו שנהיה השליחים של הפלסטינים הישראלים. בעוד שראינו אנשים של ידיעות, כתבים של ידיעות אחרונות, אמרו, אנחנו צריכים לייצג את הרוב היהודי. אנחנו צריכים להגיד מה אנחנו מרגישים. אז כשבדקתי את כל המספרים, כתבות בארץ בחדשות, היו 8 כתבות חדשתיות, הייתה כתבה אחת כלכלית, על האירוע האחרון, על המסמך, אני מדברת כבר עכשיו על המסמך. והיו 22 מאמרי דעה. עכשיו אתם יודעים, מאמרי דעה והרעיון המדהים בתפיסה שהעיתונות צריכה להיות אובייקטיבית, שכמו אנחנו כולנו יודעים וזה פשוט חבל בכלל להתייחס למילה הזאת שהיא לא יכולה להיות אובייקטיבית, אז יש עוד רעיון שתמיד העיתונים מאמצים, וזה העניין של הבלנס. זה אם אני מביא עמדה כזאת, אני מביא עמדה כזאת. אבל אם כל הכתבה, בסופו של דבר, ופה אני מתקבלת למה שאמר קודם דוקטור אסד רנם, אם הכל הוא כל הזמן רק כל יהודי, אז ב-22 כתבות האלה גם פה ניסו לעשות איזון בין אלה שחשבו שזה, כפי שאמר קודם פרופסור ערד, איזו מלחמה, לבין הם יראו להם ברגל, אני רק נותנת כתבות, הם יראו לעצמם ברגל, זאת אינטיפאדה, וכל הסוגיה הזאת יש איזה חלק גדול מהמאמרים, ועוד קבוצה קטנה שניסתה לפתוח דיאלוג, אני לא בטוחה שזה מה שרציתם, אבל לפחות היה מסוים לפתוח דיאלוג. רבותיי, באנרג'י 3 כתבות, ובוויינט כתבה אחת. הלכתי לבלוגים, הסבירו לי, לא, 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 רק בארץ. ומה עם ידיעות ומעריב? אני בדקתי את זה רק דרך אנרג'י ודרך וויינט, שזה בעצם האינטרנט של זה, והכתבות המרכזיות נמצאות שם. אוקיי? אז הנה, אז אני אומרת לך 8, 3 באנרג'י, במעריב היו יותר מאשר בידיעות אחרונות. אז הלכתי לבדוק את הבלוגים. כי הסבירו לי אנשי התקשורת היום שהבלוגים זה המרחב הציבורי החדש. והלכתי למקום המרכזי של הבלוגים, שזה ישראבלוג, שדרכו אפשר בעצם לבדוק על פי מילות מפתח האם התרחש איזשהו דיון, ולצערי הרב לא מצאתי כתבות. אז יש כמה, אני רוצה לחזור ולסיים ולהגיד כמה דברים לגבי הממצאים האלה. הממצאים האלה אותי לא הפתיעו, מפני שזה בסופו של דבר הולך בקו אחיד. עם סיקור אחר, ובעיקר סיקור האויב של החברה הישראלית. ואני כתבתי כמה מאמרים בנושא, יש לי שותף דוקטור אלי אבר מאוניברסיטת חיפה. אין כל המסגור של האחר הוא בדרך כלל פריפריאלי, אי סדר, או שהוא נהדר.
נעדר בעין מהשיח. הוא הרבה פעמים מוכח דווקא בגלל שהוא נעדר, אבל אנחנו לא שמים לב לזה. התקשורת, ואני רוצה להכניס פה עוד מושג, שנוטה בדרך כלל לעשות מסגור ספציפי ולא מסגור תמטי, הוא נוטה לדון באיזה דבר, אסוציאציה, דבר מרגש, ולא בדיון לאורך זמן, וזה אני מתחברת שוב איתך, זה מאופייה של העיתונות. בדרך כלל הערבים הם לגמרי, לגמרי רק בהקשר ספציפי ולא בהקשר תמטי. עוד משפט אחד, ודבר שני דברים אחרונים. אחד, רבותיי, העיתונות הישראלית היא עיתונות מתגייסת. וכאשר יש קונפליקט או יש חשש לרעידת אדמה ולא הקלה ביותר, העיתונות, העיתונאי הישראלי הוא דבר ראשון עיתונאי לאומי ואחר כך הוא עיתונאי, כפי שאולי אנחנו חושבים שצריך להיות עיתונאי. ובסוף, ובסוף, רבותיי, אנחנו לא שומעים כל מדינה אחרת במובן הזה, שמי שאז אני לא מוכנה להרחיב את המושג אחר כך, עיתון, אני לא מדברת כרגע על טלוויזיה שבה יש שתי דקות בכלל, אבל עיתון הוא בעצם מוצר שנקרא בנאל נשיונליזם, שהוא בעצם המוצר המיידי שמספר את החיים הלאומיים של הלאום הדומיננטי והקבוצה החזקה שחיה בתוך החברה. תודה. לפני שנעבור לאודי, רציתי רק להעיר שתי הערות שאולי אחר כך תוכלי להתייחס אליהן. אחת, באמת אמירה כללית, רק לצורך הדיון הזה היא נראית לי כן חשובה, אין התייחסות לשום פריפריה, זאת אומרת זה לא רק לפריפריה הזאת, לכן יש פה... אני כבר אגיד לך כך, במחקר שעשינו על הנדרים הנוכחים בזמן צפיית ציב, ובדקנו בכל אופן 3,000 דמויות, אז נאמר שמישהו הדומיננטי ב-70% עד 90% ברוב הז'אנרים זה הגבר היהודי החילוני. כן, בדיוק. וכל שאר הקבוצות מודרים. בדיוק, לילה. הם פשוט מודרים באופן כן. סיסטמטי כל הזמן. כן. בקטע הזה. והדבר השני, אני לא יודעת איפה שולי דיכטר פה נעלם לי. אוקיי. את התייחסת לאירועי 2000 כאל קו השבר שאחר כך הוליד גם את ההתייחסות היום לגבי החזון. נדמה לי, אני לא יודעת אם יש לי פה שותפים לדעה, שאירועי 2000 היה גם משהו טוב גם. זאת אומרת, ככל שאפשר לדבר על 13 הרוגים ושבר כזה גדול בחברה היהודית, נדמה לי שוואטאבר אחר קרה, משהו יותר אמיתי נכנס לדיאלוג הזה. וזה ממשיך עד עצם היום הזה. לכן אני חושבת שהחזון הזה לא יכול היה שלא להיוולד, אלא על רקע אמירת האמת שבה התחלנו אחרי אירועים 2000, בספק אם היינו מתחילים בלעדיהם, אבל זה אחר כך בוודאי יעלה, ותורך, תודה רבה. תודה לכם, לעזיז ולהנהלת ון ליר על הזמנה. אני ברצוני רק להגיד דבר שאחרי ששמעתי את פרופסור עוזי ארד ואיילנד, אני לא רק נעשיתי עצוב, אני חרד. חרד עם אנשים ברמה הזאת שהיו בתפקידים מאוד מאוד בכירים, חושבים כך בצורה מאוד בוטה, מאוד, לדעתי, לא רואה באוכלוסייה הערבית כשותפים בבניית המדינה הזאת בנוף שלה, בעתיד שלה, אז אני חרד. ואולי גם עוד הערה שאמר עוזי ארד, שאולי, תשמע, אפשר להגיד שזה הכרזת מלחמה בצורה ככה, אני יודע, של להעצים דברים. מלחמה, נגיד, מחשבתית, תרבותית, לא יודע מה, אבל מחתרתי, בשביל מה? כנראה הרקע של המוסדי שלו מביא דברים שהם לא בכלל. אנשים בראש גלי באו המסמך. הציג את המסמך, ואני חושב כל התגובות האלה, זה לא נעשה באיזה מערה בגליל,
או באיזה בתור הבורה, זה נעשה בריש גלי, אנשים באו וישבו, 80 אנשים, ואפילו פרסמו על זה ויצאו בהודעה שהם עושים דברים כאלה. אז כל המסכת הזאת של טענות, אני חושב שהיא לא מביאה לתוצאה המיוחלת, ואת התוצאה הזאת שאלה ששקדו על הכנת המסמך הזה רצו. זה מסמך שלא רצה, שלא בא בשביל לבכות, לא בא בשביל להעלות טענות, שאנחנו מקופחים וליילל ולהביא טרוניות. זה מסמך של אנשים ששטחו בעיות אמיתיות, גם בתוכם בפני עצמם וגם בפני הקשר עם הממסד והרוב היהודי, ורצו גם תוכנית פעולה. ולכן אני חושב התגובות שהיו, ואני אזכור, אני לא למדתי הרבה מדברים שאמרה פרופסור ענת פיסט, ואני לא מומחה גדול בזה, אבל אני חושב שההתעניינות הרבה בגלל העמדה הזאת, שאנשים פשוט באו עם גם נרטיב שלהם, גם חזון וגם דרכי פעולה. ולכן כוחו של החזון הזה, כוחו של המסמך הזה, שהוא לא רק שוטח בעיות, אלא גם מציב דברים. אני חושב שהרבה אקדמאים, הרבה עיתונאים, ומספר מצומצם של אישי ציבור, פוליטיקאים שהתייחסו לזה. לדעתי, אני חושב, אני משער, ופחות או יותר יודע, שבהרבה פורמים גם דנו בזה לעומק והציעו דברים, אבל משום מה זה דבר הזה לא בא לידי ביטוי בגלל שיקולים שלהם. אבל שתי התבטאויות שהיו חשוב במסגרת הפוליטית, כלומר אנשים הפוליטיים שהגיבו לזה, חשוב לציין אותם. התגובה של ראש המוסד, לא, ראש המוסד יובל, כן, בשירת הממשלה, יובל דיסקין, שאמר, השב"כ, סליחה, יובל דיסקין, שאמר צריך לעקוב אחרי הנושא, וזה יעורר הרבה הרבה אסוציאציות מימי הממשל הצבאי, ומי שקרא את ערבים טובים גם יכול לחשוב על השב"כ שנכנס בין איש ואשתו, בין אב ובנו, בין... כלומר, וזה גם נקודת חולשה. למה רק איש השב"כ הוא צריך להתייחס לזה? מה יש שב"כ כאן? מה יש עניין לשב"כ ללמוד מסמך אקדמי, פוליטי, כלכלי, אני לא יודע מה? ודבר השני, גם ראש הממשלה התייחס לזה, אבל לא פורסם עליו, או פורסם אבל בצנעה, שאמר שהוא מקווה, או הוא בטוח שהציבור חושב אחרת מאשר המנהיגות. ואני חושב שזה טריק מאוד ישן, כביכול יש לכם הנהגה קיצונית וציבור יותר חכם, ואני חושב גם זה היה כל הזמן לגבי חברי כנסת. חברי כנסת הם אנשים שמותקים מהעם שלהם, והעם שלהם רוצים דברים אחרים, ואת הטקטיקה הזאת ואפילו האסטרטגיה הזאת אני חושב שהולכת. אבל אודי, אתה יכול להתנחם בזה שהוא אומר את זה על הציבור היהודי גם, אותו דבר, כן. לא, הוא מנותק, כן. העם איתו, רק אנחנו מקלקלים יותר. כן, הוא מדבר על עצמו, כנראה הוא התכוון לעצמו. אני חושב שיש שתי רמות או שני דברים או שני תחומים שצריכים לדבר עליהם. כי כמו שאמרה לילי, זה לא כל הערבים באו וחיברו מסמך והם הולכים, גם אסעד אמר שהיה, זה מסמך שהרבה אנשים, כלומר, הגיעו לפשרה. במסמך הזה תמצא חלק מדעות של אסעד גאנם, אבל לא כל אסעד גאנם, או דעות של אסעד גאנם, ותמצא חלק, כלומר, המסמך הזה, אנשים באו וניסו לעשות פשרה, ושהאוכלוסייה הערבית תבוא בעמדה ברורה שבקווי יסוד כלליים. ולכן מי שאומר, והרבה אומרים גם דרך אגב בתגובות בעיתונות הערבית, זה מסמך שאפשר לכתוב את זה בצורה אחרת. אני בטוח, אם אסעד גאנם היה כותב את זה לבד, היה כותב בצורה אחרת, הומוגנית, ברורה, בלי... וגם אני, לא רק אתה, גם אני היית כותב את זה אחרת, כי כל אחד כותב את זה לא בצורה שיעשו פשרת עם אחרים. וגם עזיז חיידר היה כותב את זה בצורה אחרת, וגם עאידה תומא. אני לא רוצה לקפי אחד, אני אגיד כל הרשימה, לא צריך. אבל המסמך ברחוב הערבי התקבל בהפתעה. לא רוצה להגיד בתדהמה, בהפתעה. כי ברחוב הערבי,
במגזר הערבי יש ויכוח כבר 10 שנים על אורגניזציה של ועדת המעקב ולא מצליחים בזה. כלומר יש מפלגות שונות, כל אחד יש לה הדגישים שלה, ועל זה לא יכולים להגיע להסכמה. יש קבוצות אחרות שמנסות גם לעשות, לצאת במסמך, ועדיין יש ויכוח, ואני לא אומר את זה, כלומר יש קושי אובייקטיבי לצאת, ואני חושב שזה לגיטימי, הקושי הזה. גם בתוך ועדת המעקב אני שואל, אולי תעשו את זה מחקר, אתם עוד פעם אנשי אקדמיה, אם היה בכלל אפשר המפלגות קיימות, מה שנמצא עכשיו, לצאת בחזון כזה. לכן אני חושב, כאשר יצא החזון של קבוצת אקדמיים, של ועדה מייצגת, ועד ראשי הרשויות, אני אקח, אז זה הביא להפתעה, ואני חושב שיש עיתונות מסוימת שאמרה שזה לא מייצג, אחר כך בא ראשי ועד הרשויות ונתנו גיבוי לזה. למשל, התנועה האסלאמית היה לה מכתב חריף נגד המסמך, לא בתכנים, אלא, אני מתכוון לפלג הצפוני, אלא על עצם העובדה ששוק החטיב מוסמך להוציא דבר כזה. וגם במפלגות אחרות הביעו בחצי פה את האי-שביעות הרצון שהם לא שותפים, כלומר לא שותפים. אבל בסופו של דבר אני חושב יש לדעתי הסכמה כללית שיש חשיבות למסמך הזה בקרב כל מובילי דעת הקהל באוכלוסייה הערבית, שאנחנו פעם בשונה האוכלוסייה הערבית צריכה לא להיות במצב של מתגונים ושל נותנת תגובות, רד אל-פעל. כלומר, הממשלה יוזמת ואנחנו רק מגיבים. בפעם ראשונה, או הרחוב היהודי יוזם ואנחנו מגיבים. בפעם הראשונה אנחנו באים עם נרטיב, אולי הוא קשה לרחוב היהודי, אבל עם נרטיב, עם חזון, עם מה שאנחנו רוצים. ואני חושב שזה דבר גם חרה להרבה אנשים. כלומר, הפריע להרבה אנשים גם ברחוב הערבי, שאנחנו באים עם דברים בצורה הברורה ביותר. כי קל יותר להגיד בדברים הפרקטיים, אבל בגדול זה קשה מאוד. ולכן ברחוב הערבי, אני לא רוצה להיכנס כי זה ייקח זמן, אבל הוויכוח, לא רק מפלגתי ופרוזדורלי, הוויכוח שהמסמך הזה למעשה הוא מנתק את האוכלוסייה הערבית משאר העם הפלסטיני, וכתבו על זה. אמרו שהמסמך הזה לא מדבר על טיב היחס בין האוכלוסייה הערבית, כלומר החלק הזה של העם הפלסטיני, או בין העם הפלסטיני. איך אתם אומרים שאתם חלק מהעם הפלסטיני? נו, איך זה מתבטא? וזה, הרבה אנשים כתבו בצורה מאוד קשה וביקורת מאוד חריפה. מי שכתב שכל המסמך הזה למעשה זה נכתב בקונטקסט הישראלי, בקונטקסט האזרחות הישראלית. נכון, אתם מדברים דברים חריפים, אבל לא יודע מה, אבל כל הקונטקסט של קונטקסט של אזרחות. אתם רוצים, כלומר, כותבי המסמך רוצה למקם, לראות מה המקומו בתוך הקונטקסט הזה. וזה חשוב, אני חושב, לנו כחוקרים לדעת את זה, ולא רק לחוקרים. יש כאלה שאמרו שאנחנו, אתם באתם והקדתם חינם במדינת ישראל, במדינה בכלל, ובו בזמן אתם לא קיבלתם הכרה בכם כמיעוט. אתם, כל הכלפים שלכם זרקתם את זה. הייתה גם איזו אשמה שהמסמך הזה, אני מדבר על דברים הביקורתיים ולאו דווקא אלה, כלומר הדומיננטיים, אני אומר נקודות מסוימות שנאמרו, למרות שיש נאמרו הרבה דברים גם חיוביים. מדבר על עניין של למשל הצדק חלוקתי שמדברים עליו בעניין אדמות. יש כאלה שאומרים צדק חלוקתי, זאת אומרת שאנחנו, אתם ויתרתם על עניין הפליטים. כלומר, מה שנשאר מהנכבה כלומר במסמך הזה, אתם, יש ביקורת על העדר דרישה ברורה מהמדינה שתשנה את אופיה ואת מהותה. כלומר, מצד שני, ואני צריך להגיד גם, יש ביקורת שאמרו שהמסמך הזה הוא למעשה ממקם את הערבים בצד אחד והיהודים בצד אחד.
הערבים מול היהודים, וזה לא בסדר, וזה לא לטובת המאבק של האוכלוסייה הערבית. זה העמדה של חדש בעיקר? לא של חדש, של... וחדש, יש המפלגה הקומוניסטית, למשל מזכיר המפלגה הקומוניסטית אמר את זה, עשה מחול, אני לא יודע אם מישהו אחר אמר את זה, אבל יש, בחדש אמרו שזה מסמך חשוב, ואפשר לחיות אותו וצריך לקדם אותו ולברך אותו. יש ביקורת מאוד, לא מאוד נוקבת, אבל יש ביקורת על הדמוקרטיה ההסדרית או ההסכמית. אז יש כאלה שמביאים ישר ביקורת דמוקרטיה ההסדרית, זאת אומרת לבנון. ובלבנון אתם רואים מה קורה שם. יש קונפליקטים ויש מתחים ואני לא יודע מה. חלק מהמתגוננים, כלומר מגילים על העניין של הדמוקרטיה ההסדרית, אומרים דווקא בלבנון, שיש שם דמוקרטיה הסדרית, זה היה מחסום בפני מלחמת אזרחים. שעד עכשיו זה מלחמה בהפגנות ולא מלחמה בנשק חם. ולכן אני חושב בגדול צריך להסתכל שיש בתוך האוכלוסייה הערבית ויכוח גדול, ויכוח גדול גם לגבי, ואני לדעתי זה יתעצם, עוד יתעצם. כי בהתחלה זה היה ויכוח על האם המסמך מייצג או לא מייצג, עכשיו זה מקובל שזה מייצג, אבל בתנאי שזה פתוח גם לשינויים. ואני חושב שהגישה של שאוק החטיב שאמר בהתחלה, אנחנו לא מציגים מסמך שזה סופי ותורה משמיים, בהפך אתם יכולים להתווכח ואנחנו נשנה את זה, ואני חושב זה הוציא את העוקץ מעוצמת ההתנגדות ונתן הזדמנות לאחרים גם לשלב ולהשתלב. אני חושב יש דברים גם בעניינים הכלכליים, בעניינים של העמותות והרבה דברים שאפשר ללמוד מהם ולשנות את המסמך. עכשיו לגבי התגובות בעיתונות העברית, אני חושב קודם כל הסיקור, ואת אמרת דברים חשובים. אני אולי אביא דוגמה שאתם יודעים במדינות לא דמוקרטיות, שם אין אסונות טבע, בוקרים, ואין תקלות במפעלים, ואין אפילו חיילים שנהרגים במלחמות שהם לא עושים. אז אנשים חכמים, איך רואים את זה? רואים את זה במודעות האבל שמתפרסמים בעיתונים. שיש הרבה יותר מדי מודעות אבל, אז יש בעיה. אני חושב, זה מה שקרה לנו עם העיתונות היומית היהודית. אין מסמך. אני קודם מסייג את דברי, רק עיתון אחד, יומי, שהוא לא יודעות ולא מעריב, והאות הראשונה זה הארץ, הוא יש זה שפרסם, ואני חושב הייתה חשיפה טובה מאוד למסמך. עיתונים אחרים, ואני לא, טוב, כאילו יש אלף עיתונים, פשוט התעלמו מהצגת המסמך, ואני פניתי לאחד העיתונים, ואמרתם לו, אתם, כלומר בניסיון לי שיעשה משהו שכותבי המסמך, שאוק החטיב, אסעד, עיידה, אני יודע, ריאד, שידברו, שפתחון בי בשבילהם, שיגיד לציבור מה זה. אמרתי לו, אתם פרסמתם נחום ברניה, אז ידעתם איזה עיתון. נחום ברניה פרסם על המסמך לפני ובצורה שקטל את המסמך. אחר כך פרסמתם, מה? כן, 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 כן. פרסמתם על דיסקין שתקף את ה... פרסמתם על מכון ישראל לדמוקרטיה שתקף את המסמך. אז אין צורך להביא בעל המסמך שיגיד מה יש במסמך. ואני חושב שזה כל העניין, למשל, כאשר מבקרים את האוכלוסייה הערבית שהם רוצים, אני יודע, המדינה דו-לאומית או עוד מדינה, אנחנו אומרים שהמדינה, הדמוקרטיה הזאת, אחרי 58 שנים נכשלה, גם כלומר בניסיון הקצר שלי במסמך לדברי אצל העיתונות היהודית, העברית. ב-58 שנים האלה נוצרו שתי מדינות. מדינה של יפייה, שאני לא יודע אם זה שונה מבחינת מבנים מאיזה מחנה פליטים, ואני מזמין אתכם להיכנס לשם, ומדינה של היהודים שיש, לא יודע מה. במערכת התרבות יש שתי מדינות. במערכת התברואה יש שתי מדינות, אבל לא יודע איפה. זה תוצאה של הדמוקרטיה, המדינה הדמוקרטית היהודית. אז אנחנו באים להציע סדר חדש. וגם כאן, גם בעיתונות, יש שתי מדינות.
יש העיתונות היהודית, אז העיתונות היהודית של ידיעות לא מפרסמת מה הערבים אומרים, מפרסמת את, על אלה שמבקרים את הערבים, על הערבים שעושים דברים רעים. ואת סיפרת לנו דוגמאות רבות בעניין הזה. על כל פנים, אני רוצה להגיד שני דברים, אם ירשה לי זמן. אני אשאיר קצת לשאלות. לא, אני רק אגיד דבר אחד. יש גישה אחת שהייתה מאוד קשה, גישה של איום, וזה גישה של איום בעתונות היהודית, של ותבת אבא, מאמר של זאב שיף, שאמר בצורה מאוד ברורה שאתם, יש לכם הערכה מסוימת, והערכה המסוימת הזאת תוביל לעימות, ובעימות אתם תפסידו בגדול. ודבר שני גם בעניין הזה, קבוצה שנייה, שבקבוצה הראשונה, כלומר של איום, היא הקבוצה של המאוכזבים כמו עוזי ארד, אבל באמת אנשים יותר, עמדות יותר טובות. קבוצה שנייה שמכירה בבעייתיות של המדינה היהודית ודמוקרטית ומנסה להתעמת עם זה, וחלק אומרים בוא נדחה את זה, בוא נדחה את הדיון, בוא נעשה בפרקטיקות, כלומר. וקבוצה שלישית, ואני מסיים כאן, שאומרת בואו נחשוב, יש אתגר בפנינו כאזרחים יהודים, אתגר שהמיעוט הערבי מציב לנו. האם אחרי 58 שנים אנחנו צריכים להתנהג במפעל ההתיישבותי שלנו, לכבוש כל גבעה, לכבוש כל הר, וכאילו הערבים הם אויבים שלנו, או צריכים? ואני חושב זו השאלה. האם מדינת ישראל אחרי 58 שנים רוצה להתנהג כמדינה נורמלית, או כמדינה אידיאולוגית שרואה בעוד אפשרת זר ובמנחם, אני יודע, בעל בית? זה כל השאלה. תודה רבה לכם. קודם כל אני רוצה להודות לפרופסור עזיז חאודר שנתן לי במתנה את המסמך פרוטקציה, אני התחלנו, הוציא לי את המסמך שלו. לדוקטור ענת אני רוצה לומר שבבלוגים לא תמצאי, כי אנשים לא קראו את המסמך, לא יודעים, אז מה יכתבו? פשוט מאוד, המסמך הזה הוא לא יופץ בצורה רצינית, בעיקר בחלק מהאקדמיה, ולצערנו הרב אין ספק שזה מסמך רציני. לילי גלילי, אני רוצה לומר לך משהו לגבי הערה קטנה שאמרת לגבי סיקור המשטרה של מקרי הרצח. יש מקרי רצח של הנערה בדרום עם הבדואי, והעיתונות שלנו היהודית, הישראלית, הקיצונית, היא מאוד מאוד מגונה ואומרת שהוא לא רוצח על הבדואי. אז לכל דבר יש זווית לכאן ולכאן. כל אדם יכול למצוא מה שהוא רוצה ב... כן. לגבי העיתוי, אני רוצה לומר לכם, ופה אני רוצה לחזק את המיעוט הערבי בארץ, מתי פה בארץ זה נוח להוציא מסמך כזה? הרי האירועים פה בארץ הם מטורפים, אין יום בלי אירוע, אין שבוע בלי אירוע, אז מתי המיעוט הערבי יכול להציג מסמך כזה? תמיד יגידו זה לא הזמן, פה זה חג ופה זה פיגוע ופה זה מלחמת לבנון ופה מלחמת מלחמה אחרת. דבר, סליחה, עוד שתי הערות ואני כבר מסיים. תקשורת באופן טבעי ובעיקר היום עם הרייטינג, עם התחרות, הולכים כל יומיים נושא אחר, וזה דבר טבעי ודבר איומי שיש כמעט 30 עמודים, זה לא מעניין את הציבור, זה לא משנה, גם אם היהודים היום מוציאים מסמך, לא מתייחסים לזה, לא מתייחסים היום לבעיות רציניות. יש רק עיתון אחד רציני שלא תמיד אני מקבל את הדעות של כותביו, אבל ברמה עולמית, וזה באמת הארץ. היתר צריך, לאנשים אין היום זמן לקרוא, לא מתמודדים. גם אם מיעוט יהודי היה מוציא מסמך של 20 עמודים, דוקטור ענת פיירסט הייתה נותנת אותו דבר. לא, את ענת כנרת חילקו, חילקו חינם בעיתונות. איך את יכולה להשוות? בדיוק מה שאני אומרת. תודה רבה לך, בבקשה אפשר להעביר את ה... תודה רבה, בכל אופן זה מסמך שצריך להתייחס אליו בכבוד הראוי. אני רק רוצה לומר למרצה המנוע שההתייחסות של היהודים נגד המאמר הייתה רק נגד הפתיח, לא נגד האפליה וכל ההצעות שאתם שם. תודה רבה. השאלה שלי למר בשרת, כמי שמנהלת ארגון שעוסק בתחום תקשורת ובלט נושאים לתקשורת, את הרעות החולות, את השטחיות, את ה...
בעייתיות אני מכירה יותר, אבל אני אשמח לשמוע ממך מה הייתה התוכנית התקשורתית של, שעמדה מאחורי זה, איפה הפער, כל גוף שכותב מסמך כזה מאמנת כנרת עבור דרך מסמכים אחרים יודע היום שהוא צריך לעשות את זה בניווי תוכנית תקשורתית, מסרים, יעדים, לאן זה כוון. אני חושבת שככה נוכל ללמוד קצת יותר גם מה הייתה העבודה המקצועית וגם על הפער אם היה באופן של הכיסוי התקשורתי. יש לי שתי שאלות. השאלה הראשונה, האם העיתונות הערבית בישראל פרסמה את המסמך? ושנית, מדוע אין בישראל עיתון יומי ערבי? אני לא מכוון לעיתון של הקומוניסטים, עיתון יומי. המחקר שלך, גברתי, קצת בעייתי. אני אסביר לך למה. מפני שאם היית לוקחת את הבעיות הקרדינליות הנוגעות לכל אזרחי ישראל, לכל הגמה, יהודים, ערבים, שמאל, ימין, מה שהיית רוצה, והארץ לפני כמה חודשים היה כתוב כך, במרקר, שלאחוז אחד מתושבי ישראל יש נכסים קבועים ונזילים כפולים מאשר ל-80% מאוכלוסיית ישראל. עכשיו, אני למדתי כלכלה, למרות שלא עשיתי את זה, אבל אני יודע לקרוא טקסטים כלכליים. זה צריך היה להחזיק את הארץ לפחות 5 חודשים עם מאמרים. מה הם עשו? לא. כלום. בדיוק הפוך. כלום. לכן אני שייך לאחד ה... לכן לו אני הייתי עורך הארץ, הייתי דואג, מפני שאני, שקראתי את הארץ, הייתי מנוי איזה 40 וכמה שנים, ביטלתי, והיום אני מנוי רק על יום שישי, וכשאני קורא באינטרנט את הארץ, אני יכול בקליק לסגור את הדברים האירלוונטיים. עכשיו אני רוצה לבוא... רגע שנייה, יש לי כמה הערות. לא, אנחנו רוצים שאלות. לא, אני חושב שלא שאלות, הבעיה היא לא שאלות. אז בוא, אני רוצה בכל זאת הערה, וכדאי לא לשמוע. בבקשה? לקח לי 10 מיילים עד שקיבלתי מ3-4 ארגונים את הזה, לקח לי בערך 20 יום. זה עניין של שיווק. תראה, מה שאוזי ירד, ואני רחוק מאוזי ירד פוליטי, מבחינה אקדמית, דבר שלא יעשה. זה הזכיר לי את הסיפורים שמישהו אמר לי שבעיירות יהודיות היו מציגים את שייקספיר, היו אומרים, שייקספיר מתורגם ומשופר. אי אפשר לשפר החלטות היסטוריות של ארגונים בינלאומיים. אתם בחרתם... יש לי שאלה עם המשרת לגבי, בהמשך לשאלה שנשאלה כאן קודם, לגבי היעדים התקשורתיים של המסמך ולמי הוא היה מכוון, רציתי לדעת אם נלקח בחשבון, התקיים דיון באמת לגבי הבחירה האסטרטגית המאוד טעונה להתחיל את המסמך בדגל האדום שמיד מרים את כל המחסומים של כל יהודי ישראלי שקורא את המסמך ובעצם דורש הכרה בנרטיב שהוא מאוד שונה מהנרטיב הישראלי-היהודי המקובל, ודורש בעצם, כאילו קודם כל, תכירי בנרטיב, הדרישה הכי קשה, כמו לדון ישר בחלוקת ירושלים. זאת אומרת, הדרישה הכי קשה שתופיע בהתחלה, אם זה משהו שנלקח בחשבון מבחינת המחירים שזה מעלה. רוצה דבר, אתה היית האחרון שדיברת על המחקר, אז אנחנו אחר כך נדבר עם מתודולוגיה ועל מה חקרתי ואיך חקרתי, אבל אני חושבת שההנחה שלך בעניין של איזה ידיעה צריכה להיות בעיתון לאורך זמן, לא לוקחת בחשבון את זה שהארץ הפך להיות הסאפלמנט של דה מרקר, בגלל שאחוז אחד אין להם שום אינטרס שתדון בכוח שלהם, ולכן זה בדיוק עובד הפוך. זאת אומרת, אתה נתת את התשובה לעצמך, זה אחד. שניים, לגבי עיתונות, א', אנחנו צריכים לזכור שהארץ הוא הולך ומתקצר ומתקטן, ואחוז הקוראים לא כל כך גדל, אבל מי שקורא אותו זה דווקא אנשי עסקים בעידן הניאו-ליברלי, פחות מעניין אותו הסיפורים האחרים.
דבר שלישי, אז את אומרת גם העיתונות הולכת בארץ ומצטמצמת, והטלוויזיה הולכת ונעשית הרבה יותר פופולרית, היא הייתה תמיד, אבל היא עדיין נשארה. ולפרופסור ארנס, הערבים למשל הישראלים מתוך סקרים, הם קוראים את ידיעות אחרונות, אבל גם ידיעות, גם העיתונות הישראלית היום פחות נחשבת ביניהם, והם פונים לתקשורת לוויינית בינלאומית לקבל, ערבית לקבל את האינפורמציה שלהם. אז זה צריך גם לקחת בחשבון. אני עכשיו, זה אני אשאיר, אני רק רוצה שזה אנחנו גם ניקח בחשבון. ואני כבר לא זוכרת מה היה העניין שלך, אבל הבלוגים, אבל אתה מבין, היום הבלוגים זה המקום שבו מתנהל השיח הציבורי, והשיח הציבורי, אנחנו צריכים לשאול מה זה שיח ציבורי בעידן פוסט מודרני שהצורה יותר טובה מהתוכן. אנחנו לא ניכנס לזה, אני לא נכנס לסוגיית האזרחות, שמי הוא אזרח וגישות רפובליקניות לעומת גישות אתנולאומיות, לא נכנסתי לעניין, זה הרבה יותר מורכב, אני רק לוקחת את זה בחשבון. מה שאני רוצה להגיד לך, אני לא אמרתי שיש זמן טוב, אני רק ניסיתי להגיד שאחת מהבעיות שהעיתונות הישראלית פחות הייתה פתוחה לזה, אני חושבת, זה היה על רקע הזמן הספציפי. תראה, כבר היום אני חושבת מעניין איך תהיה התגובה למסמך של הדלה. כי אני למשל שנסעתי ברדיו, שמעתי, אפרופו יחסי כוח, שמעתי את אסתי פרז מראיינת את העורך דין של הדלה שניסה להציג את זה, ובצורה שבה היא דיברה אליו, אז באמת אני מעריכה את אורך רוחו. כי זה היה פשוט, וזה בקטע השלישי שאני מדברת על עניין של ייצוג. אוקיי, נתנו לו לדבר, אבל בצורה שבה היא מסגרה אותו, כמה היא נתנה לו לדבר, זה בעייתי. וכמובן אחר כך היא שמה, היא עלתה לשידור ונתנה באורך רוח, בלי שאלות בכלל, לדבר לפרופסור אבינרי, שבכלל סגר את זה בצורה מאוד מעניינת. אז זה לא שלא קיים דיון, השאלה איך הוא נעשה, ומעניין באמת אם זה יהיה בבלוגים, אם זה ילך הלאה, אין לי מושג. אנחנו לא משחקים ברוגז, אתה לא קול מי, אי קול יו, אני לא יודע, אנחנו לא משחקים ברוגז. המסמך הוא קריאה לחברה היהודית, לחברה הישראלית, בו מתעורר שיש מצב, מציאות, שהדמוקרטיה הזאת הביאה לאוכלוסייה הערבית, שבסופו של דבר היא נגד האוכלוסייה היהודית גם. יש כתוב, יש פערים, וזה באמת לא עניין של מי מרגיש, לא, אנחנו לא באנו להקנית, המסמך לא בא להקנית, מי שקורא זה לא בא להקנית, להפך, מסמך הוא קריאה לדיאלוג, ואת זה בתשובה שלה, לתשובה שלך, אני חושב שהמסר, כלומר, התוכנית הפרסומית שלנו התבססה על זה שאנחנו נקיים דיאלוג בין אוכלוסייה הערבית. גם לא, כאשר דיברנו לא הגענו על המסמך. וגם דיאלוג עם החברה היהודית וגם דיאלוג עם המדינה. ואני חושב שיהיו שלבים אחרים בדיאלוג עם המדינה. יש כל מיני רעיונות איך לעשות את זה. ואני חושב שבמצב הזה, הקריאה של המסמך היא צריכה תשובה, שתשובה שתעמוד באתגר ולא רק שליפות מהמותן ורק בסיסמאות שאתם לא קוראים, ועדות כל יו וכל מיני דברים כאלה. להפך, זה דברים מראים שהרגש עולה על השכל הישר ועל הרצון הכן והאמיתי להגיע, כי אם הדבר יתפוצץ זה לא רק נגד הערבים וזה לא רק נגד היהודים, אם הערבים חושבים ככה, שזה לא רק נגד היהודים, ואם היהודים חושבים זה יהיה רק נגד הערבים, גם הם טועים, זה נגד כולנו. ולכן הגישה, בוא ננהל, וכך אני חושב שהמסמך, הגישה שלו לנהל דיאלוג, זה הדבר העיקרי. אני חושב לגבי מה שאמרת, אני קיבלתי את המסמך שאלווה אותו, שמסמך מוגמר, שעל כל מילה רבו אני לא יודע כמה, חודשים, שבועות, והיה אי אפשר לשנות שום דבר. ואני חושב שבסך הכל, גם בדברים הקשים צריך להתמודד אותם, וכל אחד יבין את הנרטיב, ואפשר גם להגיע, אני חושב, אולי עוד כמה שנים לנרטיב המוסכם. לגבי, יש עיתון יומי של אתיחד, ויש עוד עיתון יומי, אני מסכים שהם לא בכוח של העיתונות היומית היהודית, קוראים לו אל-פג'ר אל-ג'דיד.
ושני העיתונים האלה לא בכוח של העיתונות היהודית, אפילו לא בעיתון כמו ויסטי של העיתונות הרוסית. אני חושב שזה קשור גם למפעלים הערבים שלא יכולים לפרסם שם, ואולי גם קוראים, ערבים קוראים הרבה. אני לא יודע כמה יש ידיעות מלויים לידיעות בכפר שלי, וגם לעומת המלויים לעיתון אל-אתיחאד. מה יש בדברים? כן, לגבי התזמון. אני חושב, כן, אני חושב כסתה, בהתחלה כתבו, כלומר בעיתונות, פרסמו את התקצירים, את התקציר, לא כל המסמך, התקציר, וגם פורסם התקציר בתור אינסט, חולקו עם העיתונים בכמה מקומות. לגבי התזמון, זה לא היה, לא קבוצה שישבה ואמרה עכשיו ישראל חלשה אחרי מלחמת לבנון, ובאו וספרו את הטילים של האיראן וכמה זה. לא, סליחה, אני לא עלייך, אני לא אומר עלייך, אני אומר על הקונספירציה שמדבר על זה, זאב שיף ועוזי ארד. לא ספרו את הטילים של אחמדי נג'אד ואמרו עכשיו חלשה נתקוף. אני חושב שאלה דברים שתמיד להשליך איזה מזימה על כל דבר, אני חושב שזה דבר קשה. יצא בעת הזאת גם שיקולים פנימיים תוך האוכלוסייה הערבית, ואם אתם יודעים לקרוא ערבית אז תדעו הרבה יותר, וחבל שאתם לא יודעים. מסיימים כאן. א', רציתי להגיד לכם תודה רבה. ב', רציתי לומר לכם שלמרות שהציבור היהודי לא נחשף מספיק, והציבור הערבי למרות הפרסום ב-84% ממנו גם לא נחשפו מספיק, וזו שאלה תקשורתית מעניינת איך זה קרה, יש סוג של מסמכים, אגב, ההיסטורית היחיד שאני יכולה לחשוב עליו זה דווקא יוזמת ג'נבה משום מה, שאולי בזמן היווצרותם אין להם משמעות עמוקה, אבל הם נשארים כסוג של רפרנס שחוזרים אליו בעתיד, ויש לי הרגשה שזה מה שיקרה עם המסמך הזה, החשוב ביותר. ותודה רבה לכם.